אנחנו נמצאים במוסך לסיכה ורחיצה שננטש בסוף מלחמת ששת הימים, אזור הבורסה, רמת גן, צומת אלית, אחת הקרקעות היקרות ביותר בארץ, אחד האזורים הסקסיים ביותר בארץ, וכמובן אחד האזורים הבעייתיים ביותר בארץ שכוללים בו זנות, סמים, שוטטות. בעשור האחרון אמנם רמת הזנות באזור ירדה, אבל עדיין אם מסתובבים ברחוב תובל אפשר לראות מועדוני חושפנות, פיפ שואוז ודברים כאלה, ואנחנו בחלל הכניסה שהוא ממש ממש נמצא על צומת אלית בעצם רוצים לחדד את הזיכרון לתפקיד של האזור הזה, של הסביבה הזאת שאנחנו עובדים בה. המקום הזה סגור מ-1967, הוא ננעל עם דלתות פלדה, נחסם לחלוטין, ומאז שפתחנו אותו לפני 9 חודשים אנחנו מקבלים המון תגובות על מה יש פה? מה, אני גרה פה או אני גר פה 30 ו-40 שנה ואף פעם לא ראיתי את המקום הזה, אפשר להיכנס? והפעולה שלנו היא בעצם כן לאפשר לאנשים להיכנס לאותם המקומות הנטושים שאנחנו הולכים בצל שלהם במשך שנים ארוכות מבלי לדעת מה קורה שם. יניב אמר ולימור תמיר, סטודנטים לאומנות במכללת שנקר, יצאו את גבולות המכללה בחיפוש אחר חלל לעבודת הגמר שלהם ובנו עולם קסום בתוך מוסך נטוש. את החלל הזה החלטנו, בחרנו להציב מה שנקרא הפוטי, שזה בעצם הילד הקטן, המלאך, העירום, סמל הקיץ' הבינלאומי. עליו מוקרנים שתי עיני לייזר. קצת כהכחכה לדבר על אומנות, מתי זה אומנות, מי מחליט מה זה אומנות ומה זה לא אומנות. הרעיון של המנקה מקטרות נולד בעצם מהמכוני שטיפה של רכבים, שאתה נכנס עם האוטו שלך כאשר אתה כבר נמצא בפנים לאיזשהו גלגלות ענק שמפעילות איזשהו לחץ אטומי בתוך האוטו, ובסוף אתה יוצא נקי, מפונפן עם פן לרכב, עם ריחות מקסימים, אבל התהליך עצמו הוא מאוד מאוד אלים. בפחים כאן למטה שרועות כאן כל מיני חיות שמצאנו מ-40 שנות עיזבון. מהעיזבון של המקום. והפכנו אותם פשוט לתכשיטים, ציפינו אותם בזהב. לא טהור, אבל זהב. קצת המקום הזה שנקרא מומנטו מורי, או סקור את הרגע שבו אתה מת. אנחנו לא כאן לנצח, אנחנו כמו המבנה הזה, כמו החיות האלו, גם אנחנו יום אחד לא נהיה. זה החלל המרכזי של האתר. כאן, כמו שאתם רואות, יש בורות של סיכה ורחיצה. לב ליבה או של העבודה הזאת מבחינתנו זה המדגרה שעומדת כאן מאחוריי, זה המקום שבו החיים מתחילים לבצבץ, המקום שבו המוות נגמר גם פה, זאת אומרת זה המקום שבו הכל, זה המנוע של החיים שמסביבנו וסביב שאר החדרים. אנחנו בעצם משאירים את התפקיד של המקום כמו שהוא היה מאז ומעולם. ונותנים לו טוויסט. זאת אומרת, הסיכה והרחיצה היא הסיכה והרחיצה שאת בתור צופה עוברת. כל אוטו מקבל את הטיפול שלו. זאת אומרת, כל אוטו והגיל שלו, כל אוטו והראש שלו או הלב שלו. באופן נורא מצחיק, אני חושב שהגברים מסתכלים יותר על הצנצנות, על השימורים, על מה שיש בתוכו. וגם מחפשים תפקיד, כי לכל דבר צריך להיות תפקיד, כאילו, כמו גברים. ונשים, יש לנו כמה חברות שזה ישר, אני רוצה את הארנבת שלי, ויש כבר שמות לארנבות, ועברות, ויותר רומנטיות, ויותר
מתלהבות יותר מהדברים הדו-מימדיים יותר. ובתוך הזבל הזה מצאנו מאות פחיות שמן מלאות שהחלטנו לשמור, לאסוף. גם הזבל שנמצא פה במקום מבחינתנו הוא חלק מהמקום. בעצם הגובה של התל הזה היה כל החלל הזה בהתחלה וכולו היה מלא זבל, גם התל הזה עשוי כולו מזבל. טיפלנו בזבל עם כל מיני דשנים מיוחדים ו תולעים אדומות וקצת חומרים כימיים כדי לשרוף את כל השאריות פלסטיק, לא לשרוף באש, אלא לשרוף מבחינה אקולוגית את השאריות פלסטיק שהיו פה. בעצם לעשות איזשהו סוג של ארקדיה או גן עדן קטן וקצת מגוחך שעל ערימת הזבל בעצם נולדו כל הורדים וההיביסקוסים והחסות שבעצם מאכילות את הארנבים בפנים. אנחנו מקבלים את זה עלינו, זאת אומרת, כמו שהמקום קיבל אותנו אליו, אנחנו מרגישים איזשהו חוסר צדק בלהתערב בו ברמה האקולוגית שלו יותר מדי, ואנחנו כן זורמים עם הזבל ועם הריחות. לפרנסתי כרגע אני עובדת בחנות פרחים, אני עובדת בה כבר איזה 8 שנים, מתעסקת המון ביופי ובאסתטיקה והרבה רק בחיים. להיות סטודנט היום במדינת ישראל זה מאוד מאוד קשה. זה מרוץ של הישרדות בעצם, אז כל הזמן צריך לעבוד. אני כבר שנתיים עובד בבית ספר יסודי, בכיתה א', כיתה שמשלבת ילדים על הספקטרום האוטיסטי, יש מחנכת לכיתה ואני מורה נוסף. אני עושה את זה מתוך ניסיון ומתוך רצון לא להיות ברמן או מלצר, אלא באמת לעשות משהו שיכול לסיים את היום קצת מרוצה. היום בדיוק היה לנו שיחה לי וליניב על זה שהעבודה מורכבת מקצוות, כאילו מניגודים. אנחנו לא באים לבקר, אנחנו באים להראות. וכשבאים להראות, אנחנו גם מראים את מה שיש, כאילו יש שתלי סיליקון של חזה, שזה יכול לעזור ליופי של ילדה בת 13-14 שזה מגוחך. מצד שני, אם מישהי עוברת כריתת חזה בגלל סרטן השד, אז זה מציל את, ה, את, ה, את הזהות המגדרית שלה. הגבולות בין טוב לרע, שחור לבן, הם מאוד לא ברורים. המציאות היא כל כך מורכבת, כל כך מורכבת, שהמינימום שלנו להביט בה, במציאות הזאת, ולהגיד אני חי עם זה. לדעתי תערוכה מאוד מעניינת. יש כאן דברים צעירים, מעניינים, ממוחזרים. מצאו כאן דברים, מזכיר לי את אנדי וול בלשון המעטה. במקרה אני אבא של האומנית של לימור כמובן, ובאתי להתרשם, ואני קצת מופתע, מופתע מאוד לטובה, כשאני רואה את הכמות האנשים שהגיעו במקום שנראה בהתחלה כחירבה. נדמה לי שלמרות שאנחנו נמצאים פה מסביב לאין סוף של בניינים רבי קומה, בכל זאת אני חושב שהמקום הזה לא מתגמד, יש לו מה להציע. יש פה מין טוב ובואו של חיים ומוות בערבוביה. זה לא משאיר אותך אדיש, החיים והמוות, והכל פה שוקק חיים והכל מתערבב. הוא מראה באמת איך צומחים חיים. איך צומחים חיים מתוך כלום ושום דבר? יש פה חוויה של הזכרות לפי דעתי במהות. וחוויה חושית, זאת אומרת, לא אינטלקטואלית. זה למה חשוב לבוא לראות פה, כי הרצאות ולשמוע אנשים מדברים זה נחמד, אבל פה יש הזדמנות לחוות משהו מאוד חזק. שמי איתן קרשין, אני הבעלים של המקום. העסק נשאר נטוש, ואני מדי פעם לפעם הייתי מבקר כאן כאשר כל מיני אנשים לא נעימים מסתובבו כאן. יום בהיר אחד אני בא להן, אבל אני רואה זוג אנשים צעירים, בחור ובחורה, והתחילו לצעוק, אנחנו אנשים טובים, אנחנו אנשים טובים, לא נעשה שום דבר, לא זהו. מילה פה, מילה שמה, הם הראו לי מה שהם עשו. אני לא מבין בדברים האלה כל כך, כי אני איש של תעשייה.
ובהתחלה לא ידעתי מה לעשות, הם אנשים מאוד נחמדים וסימפטיים, אבל בסוף נתתי להם את המקום. הם התלבשו על המקום ותראו מה שהם עשו כאן.